אוקיי. תודה, אח שלי. האמת היא שהרבה פה הסתלבטו על אמהות שלי, הקטע על פלאפונים. מכירים את זה שאתה מתקשר, אפשר שנייה נשמה? לא אכפת. תמיד מישהו מתקשר אליך ואתה לא שומע אותו, אתה כזה, הלו, שלישי, תמיד אתה דופק לחן היסטרי, אתה כזה, הלו! ולקראת סוף שיחה חייבים לרדת בטונים של הדיבור, תמיד, אתה כזה, כן, אדבר איתך, אוקיי, סבבה, טוב, אוקיי, יאללה. חייבים להגיד את המילה יאללה, גם הרופא שלי, אני יושב מולו במרפאה, שומע אותו, ניקוצין, טריקוצין ומיקוצין. דה, יאללה. האמת היא שהרבה פה דיברו על האימהות שלהם, מכירים את אלה אפשר שנייה קטע? אלה שמגרדים עם המפתח באוזן, שעות כזה, עכשיו מוציאים מגש בקלאווה. הרבה התלכלכו על אמא שלהם, אני לא רוצה ללכלך על אמא שלי. לא רוצה להתלכלך על אמא שלי, אני בא מבית טוב, אמא שלי ידעה שאני מתלכלך עליה, לא תרצה לשכב איתי יותר בחיים. אבל יש דבר משותף לכל האמהות של כולנו, כפרה, גם עד שיש לך צירות, עם פרצוף כזה... כל האמהות אותו דבר, הדבר שאמא שלך הכי אוהבת, שנשברת כוס במטבח. מכירים את זה שאמא שלך מגדרת את המקום, עוברת עם מגפון בכל הבית, כולם להיכנס לחדרים, כולם לשים נעליים. אבא שלך מגיע, מה את עושה? אדוני, אין מה לראות, צעד אחורה. כל האמהות של כולנו. כל אמא עושה פעם בשנה רס אשכוס נשברת עם הפה כזה, תרגיל. עכשיו, המשפט הכי מעצבן אצל אמא שלך, אתה עם הפלטה, תקשיב. לא שלא באת לי עם הדבר הזה. הוא לוקח ביס מתפוח, זה נראה כאילו מגטרון נשך אותו. הדבר הכי מעצבן אצל אמא שלך מכינה עוגיות שתלת קטן, אתה בא לקחת עוגיה, מה אמא שלך אומרת כזה? לא, זה לאורחים. אם אתה רוצה, קח את העוגיות שהשארתי בתבנית. מכירים את העוגיות שלא עברו סלקציה לצנצנת? מכוערות עם גורמת חדשקון גיבנת, תאכל אותי. בוא'נה, זה עוגי פלצת לא יאכל את העוגיה הזאת. אבל מה המשפט הכי מעצבן של אמא שלך? המשפט הכי מעצבן של אמא שלך, שאתה בלי כוונה יושב בסלון, נופל לך השלט כזה, יש רעש קטן, קליק. אמא שלך באה בעצבים מהמטבח ואומרת כזה, יופי, תהרוס את כל הבית! הנה ככה, תהרוס! אתה ואבא שלך אותו דבר, גם קטן וגם לא יודעים לזיין. מה זה? סתם, לא, האמת היא, אבא שלי כמו כל האבות, לכל האבות יש פה תחביב, גם אבא שלך, אח שלי אתה עם הדיגנה. לכל האבות, מכיר את זה אחי שאבא שלך יושב בטלוויזיה, קודם כל לכל אבא יש קורסה שהיא רק שלו בטלוויזיה, נכון? קורסה, אבא שלי קם מהקורסה, הוא נועל אותה כזה, וואי! אבא שלי יושב מול הטלוויזיה בקורסה שלו ויש לו נוד, הוא לא קם ודופק את הנוד באוויר הפתוח, אבא שלי מזריק את הנוד לתוך הקורסה. יש נודים כאלה מסובבים שקוראים את הריפול, מזריק אותו פנימה, לפעמים זה מגיע לשכנה מלמטה, עושה לאבו עגלה בשיער. יום אחד הוא חשף מנהרה של ערבים מתחת לבית שלנו. תבינו שהוא מזריק כל כך הרבה נודים לקורסה שפה יש לו שסתום להוצאת לחץ. אם הוא קם מהקורסה בלי שחרר לחץ היא מתרוממת כמו כדור פורח. זה אבא שלי. גם אבא שלך כזה, באתי עם השדיים בחוץ כאילו אין מחר, מה זה הדבר הזה? צלם אותם, אתה צלם אותי המפגר, דפוק, צלם שדיים, אח שלי. אם היית צלם של סרטים כחולים, מזמן כבר היית פוקוס על הפתמה. שנייה, תחזיקי רק שנייה את זה, אפשר שנייה את זה? אח שלי, זה אתה לפני הפלטה. סליחה, שימי. הדבר כאילו שרציתי לדבר איתכם עליו, אני מסיים. עוד דקה נשאר לי? אני לא אספיק שום דבר, אבל אמא, בבקשה. אני רוצה עוד קצת. אני קצת צרוד, אני כמו הצל, קולות של מלחמה. הוא כל כך צרוד שומעים את המיתרי קול שלו, סטרפסילס. עכשיו יש להם משפחת טקט, סבלימינל זה האמא, אבא זה הצל. הוא חוזר הביתה, תדליק לי את הדוד. עכשיו דממה, אבא ישן על הספה. זה צרוד היה. לא צריך פשט להגיד. רגע, לסיום. הדבר שבנים הכי אוהבים בעולם, זה לאונן כל היום. אח שלי מאונן כל היום, תחליק, נראה לכם כל הקרם הזה. מאונן אח שלי, אתה תפס אותו עם היד פה, איך שמת לב? גם אני בן 28 ואני עדיין מאונן בטירוף. אני הגעתי למצב, המבוגרים תבינו שאני לא יכול לגמור גם בסקס אם אין לי ביד שלט של וידאו. אני לפעמים מריץ את הבחורה קדימה, את החרמונים. ישר שהיא ערומה. ועכשיו בנים מאוננים כל הזמן, מדברים על זה, נכון? בנות בכלל לא מדברות, איך קוראים לך כפרה? טוב שלא ציירת גבות פה, על הכתף וזהו. בנות לא מדברות, אז שואל מי שאת מאוננת, נראה לך? אוי! הם בחיים לא מודות. אתה עושה לה צילום רנטגן, אתה רואה בפנים בקבוקים.
שלטים, מוצרי חשמל, את זה עם הפלטה. ככה זה בנות. אני מסיים. בסיפור אמיתי, פעם יצאתי עם מישהי פגישה ראשונה, אחי, אמרה לי שהיא לא מעוננת, אח שלי. אמרה לי שהיא לא מעוננת, ואני והיא חרמונים בלגנים, יושבים בסלון, טלוויזיה דולקת, אווירה רומנטית, הוא יושב על איזה עציץ, חרמונים, יד לחסד, דחפתי ליד בלכוס, כבתה הטלוויזיה. היא אמרה לי, איך זה יכול להיות? אמרת, לא יודע. טוב, אני רוצה לקרוא ללהקת הפליז, אמרה. יש! בלגן על הבמה, שימו לב, ביצה, אוקיי. סמאללה, היה פה רעש. אוקיי, השיר הבא נקרא, תודה רבה שהייתם איתנו בתל אביב קומדי בר. אני גאה במקום הזה. לקטה, מה קורה כוכב? אוקיי, שימו לב, השיר הבא נקרא בנות משחררות. שתדעו שגם בנות מפליצות. זה שיר דרמטי, אני רוצה, כל פעם שאנחנו שרים, כאלה, אוקיי? גו! 1, 2, 3, 4 שפנפנה יכולה כל גבר לטרוף, יצאתי אותה לאסוף, נכנסת לאוטו לבושה אדום, אישה יפה, אני מרגיש כמו בחלום, הרדיו מנגן שקט הכל מושלם, לאיפה? מחייכת, עושה לי עיניים, מרימה את הסמלה, חושפת את הברכיים, שמה לי יד על הרגל, לחצי התורן, הרימה לי את הרגל, נצמדת, וגם הרגל הדוושה, את השדיים לכתף שלי, היא מקישה, וחושמל מבולבל, ופתאום גל של ריח, כמו משהו מקולקל, ריח כמו משהו מקולקל. רק שתדע שגם בנות מפליצות